הפרק שנדון בו מיד מופיע באופן מפורט בספריה של פלורה ויניצקי, בדרך לבגרות בתנ״ך ובספרי המיקוד שלה, אשר יצאו לאור בהוצאת רכס. רכס, פרויקטים חינוכיים ופודקאסט ישראל מדיה מציגים בגרות דרך האוזניים עם פלורה ויניצקי. שלום, ברוכים הבאים, תודה שהצטרפתם אלינו. שלום לפלורה ויניצקי. שלום רב. אהלן. אז היום נדון בספר קהלת, המופיע בקובץ הכתובים בתנ"ך, ואנחנו נתמקד בפרק ג'. ניתוח הפרק מופיע בספר בדרך לבגרות בתנ"ך, שלך, פלורה ויניצקי, בספר המיקוד ובספר הלימוד והמיקוד של יחידות הלימוד המוגברות ביחידת הלימוד הרביעית. אז לפני שנדבר על קהלת פרק ג', אני רוצה שתיתני לנו רקע והקדמה למשנתו של קהלת. טוב, אז euh, נתחיל בזה שעל פי המסורת, שלמה, בנו של דוד, כתב את הספרים הבאים. שיר השירים, כשהוא היה צעיר ושפתיו נטפו אהבה והורמונים, הוא כתב את משלי בבגרותו, ובזקנתו, כשהוא עמד מתוסכל אל מול מותו, כתב את ספר קוהלת. חק, חקר המקרא והפרשנות החילונית טוענת שלא שלמה כתב את, ה... את ספר קוהלת, בין היתר בגלל המילים הפרסיות והיווניות, כמו המילה פרדס, ש... פרדס. פרדס כן, שמעידות אה, על כתיבה מאוחרת, הרבה אחרי שלמה. ומה, מה המהות של הספר? מה מיוחד בו? הנחת היסוד לכל אה, השקפת עולמו של קוהלת היא הבל הבלים. זה ביטוי שמופיע בפתיחת הספר, ובסוף דבריו, בפרק יב 8, ויוצר uh, מבנה מסגרת. מה משמעות הביטוי הבל? וואו, לביטוי הזה יש uh, ספרייה שלמה של משמעויות, כמו uh, שטות, uh, ריקנות, חוסר טעם ותכלית, הבל פה, זמניות, ארעיות וכיוצא בזה. וזה תמצית הפילוסופיה של קהלת. בנוגע לנושאים מהותיים אה, שבחיינו, כמו חוכמה, נהנתנות, סכלות, אה, שזה קלות דעת, העמל האנושי, עושר וכולי. זאת אומרת, הוא בעצם מימש את השאיפה של כל משורר להביע מקסימום רעיונות, מינימום yeah, מינימום. נכון. זו השקפה, דרך אגב, מאוד פסימית, ההשקפה שלו. אז אין איזושהי נקודת אור בהשקפה הזו? ודאי שיש. קהלת מדבר על החוויה... הקיומית, האקסיסטנציאליסטית של האדם בעולם, כשהוא שם לפנינו כביכול מראה ומראה לנו את המרכיבים השונים של חיינו שמתאפיינים בזמניות, אראיות, אפסות. כשאנחנו בני אדם לא יכולים להבין את העולם המורכב שהאל יצר. ואם לא די בכך, אז כבני אדם אנחנו עומדים מול המוות המר, שאורב לנו בקצה המנהרה, האפלה. גם האחלה. זה בסוף. כן, אבל לא הכל שחור. קהלת מציב לפנינו את המראה הזאת של העולם האבלותי, כדי שנאמץ את ההמלצה שלו ליהנות כאן ועכשיו מהקיים. אני מצטטת, וראיתי כי אין טוב, כלומר אין יותר טוב, או הכי טוב שיש, מאשר ישמח האדם במעשיו. ובפרק יא, בין שלל ההמלצות שלו, החכמות והמעשיות לחיים טובים, הוא מציע לא להרים ידיים, לא ליפול לפסיביות, אלא ההפך, לנקוט ביוזמות, להיות מעשי, לנסות כמה אפשרויות, ואם שבע מהן לא יצליחו, השמיני ודאי יצליח, ואתה תגיע ליעד שלך. אני אצטט מה שהוא אומר בפרק יא, 1 ו-2. תן חלק לשבעה וגם לשמונה, כי לא תדע מה יהיה רע על הארץ. ודרך אגב, אם כבר אני מזכירה את זה, בגלל האזכור של שבע ושמונה, קוראים את המגילה בסוכות, שיש בחג הזה שבעה ימי חג mm -hmm. ושמיני בעצרת. אז uh, בעניין זה אני רוצה לציין שבפרשנות הנוצרית לתנ״ך, וולגטה, uh, הם תרגמו את הביטוי הבל הבלים ל... וניטי אוף וניטיס, והשפעת קהלת ניכרת על סגנון באומנות הציור שמכונה וניטס, שבו הצייר מציג בציורי טבע דומם פריטים כמו גולגולת, שעון, נר, mm -hmm. שמסמלים את הזמניות של האדם בעולם, יחד עם כוס יין, פירות, כלי נגינה וכיוצא בזה. שמסמלים את הרעיון, חול ושתה חביבי, כי מחר נמות. בדיוק כמו שמשתמע מקוהלת. אז, אז נכון, יש פה כן. פסימיות, אבל גם אה, אופטימיות אה, לצד העניין. אולי גם בגלל זה הוא נחשב כל כך שנוי במחלוקת, והחכמים חשבו לגנוז אותו, לא להכניס אותו לאסופת המקרא. תסבירי לנו את זה. אה, חכמים חשבו לגנוז את מגילת קוהלת ולא להכניס אותו למקרא. מכמה סיבות שאציין אותן. אחד, אני מצטטת, אמרו, דבריו נוטים לצד מינות. מינות זוהי כפירה. אז בספר קהלת נמצא שלילת ערכים שהם בעלי חשיבות עליונה. לדוגמה, קהלת שולל בפרק ג' את עליונות מעמד האדם ומשווה את האדם לבהמה, או מפקפק בחיי העולם הבא. סיבה נוספת מדוע רצו לגנוז אותו, כי במשנתו, או בדבריו, מצאו סתירות לדברי תורה, לדברי חז"ל, או סתירות פנימיות במשנתו. סתירות ממש בתוך הטקסט עצמו. כן, כן. ומצאו כ-20 סתירות. ואתן שתי דוגמאות קטנות. למשל, את ערך החוכמה בפרק ב' מציג כיתרון ומנמק. מיד אחרי כן, שולל את יתרון החוכמה, או אומר, ושנאתי את החיים, ובפרק אחר סבור שמתוק האור לעיניים, ולמעשה טוב לחיות. אז איך הפרשנים מסבירים את הסתירות האלה בתוך המגילה? אז יש הטוענים שהסתירות מבטאות דיאלוגים בין מספר אנשים, שהיו להם דעות שונות שהובאו במגילה בלי משפטי קישור, או טוענים שמספר מחברים, כתבו את, ה, את הדברים, ועורך איחד אותם, או קהלת מציג עמדה מסוימת ואת ההיפוך של העמדה הזאת. העמדה המנוגדת. כן. אז אנחנו רואים שבספר אה, ישנה מינות, זאת אומרת, כפירה, כפירה. יש סתירות לדברי חז"ל וסתירות לדברי תורה וסתירות פנימיות. נכון. איך בכל זאת אפשרו את ההכנסה של הספר הזה לאסופת המקרא? הספר מסתיים. בשני משפטים שמרככים את דברי האמינות והם טוענים, טועמים uh, לעקרונות המקראיים והם uh, הציות להשם, יריעת השם ועשיית מצוותיו, עקרון השכר והעונש, אני אצטט, בסוף הוא אומר, את האלוהים יירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם, כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט. ומכך משתמע שנכון, הכל אבל, חוץ מהעקרונות האלה של עבודת השם, שכר ועונש, וזה מה שבעיקר הכשיר את הספר להיכנס למקרא. אחרי שטעמנו רק קצת מההקדמה לקהלת, בואי נעבור לדיון על פרק ג' של קהלת. במה עוסק הפרק הזה, פלורה? Uh, הפרק דן במעמד האדם, או במצבו בעולם, שהוא נחות, אפסי, כלום. ואין לו למעשה עדיפות על בהמה. ונראית, ורואים את זה מהיבטים שונים. בגדול, ניתן לחלק את הפרק לשלושה חלקים עיקריים. אחד, בפסוקים 1-9, קהלת מציג ומדגים את ההשקפה הדטרמיניסטית שלו. עכשיו, מה זה דטרמיניזם? Mm -hmm. שהכל נקבע מראש לפי רצון האל, ולאדם אין אפשרות לשנות שום דבר. בחלק השני, שתיים, בפסוקים 10-15, קהלת מציג את הניסיון של האדם להבין את מעשי האל. אבל זה עינוי, עינוי מתמשך וחסר תכלית ותועלת. והעניין השלישי, בפסוקים 16 עד 22, הוא מציג את הנחיתות של האדם ואת אפסותו מבחינה גם מוסרית וגם פיזית. אז עכשיו אנחנו צריכים להסביר כל חלק בנפרד. בואי נתחיל פלורה בפסוקים 1 עד 9, ואני מציע למאזינים, אם אפשר, לקרוא את הפסוקים רצו, כן. תוך כדי ההסברים, כדי לעקוב אחריהם. באמת אפשר לראות שהפסוקים האלה למעשה בנויים כמו שיר. אכן, זה שיר שזכה להלחנות שונות, ואחת מהן היא השיר אה, המפורסם אה, של להקת The BIRDS, טו... כן, טונ, זה טונ. שנות ה-60 או ה-70, אני חושב. כן. אבל מפורסם מאוד. כדאי לשמוע אותו, כן. אני רוצה קודם להציג את מבנה השיר. בפסוק אחד מופיע, מופיעה הכותרת הכללית לשיר: לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. כלומר, לכל אירוע, לכל מעשה וחפץ, כלומר פעולה או רצון, נקבע זמן בהתאם לרצון האל. או במילים אחרות, הדטרמיניזם שולט בחיי האדם. בפסוקים 2-8, שזה גוף השיר, הוא מדגים את הרעיון הזה של הדטרמיניזם בתחומים שונים, כגון בתחום האנושי, עת ללדת ועת למות, בתחום החקלאי, נקבע עת לטעת ועת לעקור נטוע. כך גם מתייחס לתחום הרגשות, לתחום המדיני וכיוצא בזה. ובפסוק תשע, קהלת מגיעה למסקנה מכל זה, מה היתרון? מה יתרון, כלומר, מה התועלת העושה באשר הוא עמל, מה התועלת בעמל האנושי, כלומר, בהשקעה, אתה... בטרחה, כי ממילא האדם לא יכול לשנות דבר, אז למה להתאמץ? וחשוב לשים לב שרעיון הדטרמיניזם המוחלט, שהכל קבוע מראש ולא ניתן לשינוי, באה לידי ביטוי באמצעים הספרותיים הבאים, שאני רוצה בקצרה לציין אותם. אחד, השיר בנוי משבעה בתים, שבע, כידוע, זה מספר טיפולוגי, שמבטא את השלמות והטוטליות של המחזוריות הזאת. אמצעי שני, זה בכל בית יש ניגודים משלימים, דוגמה, לידה, מוות, מלחמה, שלום. לאהוב, לשנוא וכולי. ושלוש, האמצעי השלישי, המילה עט חוזרת 28 פעמים ויוצרת קצב מונוטוני, חד גוני, והיא ממחישה את העקביות, השעמום של מהלך הדברים כמו קצב של טקטוק השעון. אתה כאילו שומע את זה. עט, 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 עט. כאילו... יוצר את... איזושהי תחושה של, של תסכול, שהאדם בעצם כבול ל, לרצון של האל. והכל נכפה עליך, כן. השלמות של יצירת האל מדגישה את חוסר היכולת של האדם אה, לשלוט בעולם הזה. וזה באמת מעביר אותנו לנושא השני ש... של הפרק, בפסוקים עשר עד חמש שזה תחושת התסכול של האדם בנוגע לגורל שהאל קבע עבורו. הוא אומר, אני מצטטת, ראיתי את העניין אשר נתן אלוהים לבני אדם לענות בו. האל נתן לאדם את העניין, כלומר את הרצון לחקור את העולם, את החוקיות שבו, אבל זה עינוי, כי אדם לא ימצא תשובה לחקירותיו. אז קהלת ממשיך ואומר, את הכל עשה יפה בעיטו, גם את העולם נתן בליבה, מבלי אשר לא ימצא אדם, את המעשה אשר עשה האלוהים. מראש ועד סוף. שזה אומר, אלוהים נתן לאדם את העולם, כאילו, את הרצון לפענח את העולם, את החוקיות שבו, או עולם במשמעות שאיפה לחיי נצח, או הבנת מושג הנצח. אבל העלים מהאדם את התשובות. יוצא שהאדם סקרן לחפש, לדעת, אבל מוגבל ב... ביכולת שלו. להבין את כל זה. האל הזה לא ממש מצטייר כאיזשהו אל טוב ומיטיב <coughs> בדברי קהלת. זה באמת גובל באמינות, בכפירה. בגללה רצו לגנוז את הספר, נכון? כן, אכן. אני אחדד את זה. בפסוק 12, קהלת מצייר את האל כמטיל אימה על ברואיו. הציטוט, ידעתי כי כל אשר עשה אלוהים, הוא יהיה לעולם. עליו אין להוסיף, ממנו אין לגרוע, והאלוהים עשה שיראו מלפניו. האל יצר עולם מושלם, נצחי, שאדם לא יכול להוסיף ולא לגרוע ממנו שום דבר, ואדם חסר השפעה בעולם כזה. ובמצב זה, אין אהבת האל, כפי שרצוי ומודגש, למשל, בקריאת שמע, שם כתוב, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך וכו'. לא אהבה של האל קיים, אלא פחד. חרדה מפניו, פחד. נכון? האל מצטייר כרודן, שנהנה לראות את פרויו תלויים ברצונותיו, אתה יודע מה? כמו נמלים מבוהלות שמפוחדות מפניו. בכל זאת, יש גם איזושהי התבוננות אופטימית מסוימת של קהלת על המצב הזה, נכון? כן, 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 ודאי. זה, זה המהות של קהלת. לאחר uh, הצגת הדטרמיניזם הדטר, בפסוק 11, קהלת אומר, את הכל עשה יפה בעיתו. משפט מדהים. כלומר, העיתים שהאל קבע לכל עניין, יש בהם יופי, והם נכונים, שהרי זה רצון האל. וכמו שאומרים, תן לזמן לעשות את שלו, כי הכל לטובה. תשלים עם הסדר שקבע האל, עם הזרימה הנצחית הזאת, ותזרום עם זה. והשלמה. תנסה להסתגל עם הקיים. ועוד נקודה אופטימית שקהלת מציג, מופיעה בפסוק 13, כשהוא אומר, ידעתי כי אין טוב בם, כלומר, אין יותר טוב, או הכי טוב שיש, זה לשמוח ולעשות טוב בחייו. אבל מיד אחרי זה הוא מסתייג ואומר, שגם היכולת ליהנות, זאת מתת האל. מתנת האל, ולמעשה כל אדם, לא כל אחד קיבל יכולת זו. אני מצטטת, כל האדם שיאכל ושתה וראה טוב בכל עמלו, מתת אלוהים היא. אז זאת אומרת, האלוהים קובע או כופה על האדם אם הוא יכול או לא יכול ליהנות מהחיים. כן. אני אחדד את דבריך. אני רואה לנגד עיניי דימוי של בני אדם כבובות על חוט, שהבורא משתעשעה בנו מדי פעם. אנחנו מופעלים בעל כורחנו, ובקושי, אם בכלל, יודעים את כללי המשחק. וכשהאל מיצה את המשחק איתנו, הוא, האל, השתבח שמו, משליך אותנו, עלובים, חסרי כוחות להתנגד לו, ומתים. ככה. תיאור מאוד ממצה של הגורל הטרגי קיומי כן. של, של בני לכם. אדם. אז בואו נסכם את הפרק הזה, פלורה. שוחחנו, בעצם נתנו הקדמה מסוימת לספר קהלת, לספר כל כך פילוסופי ועמוק הזה, כן. שאמרנו שאולי שלמה כתב אותו לפי המסורת, אולי לא. בבסיסו של הספר הזה, הקונספט של הבל הבלים, הכל הבל הבלים, שקהלת מביעה אותו. ראינו בפרק ג' הוא מביע אותו בשירה, ויש פה תיאורים מאוד עמוקים של הגורל הטרגי-קיומי של האדם. אז כאן פלור רבי נסיים את החלק הראשון, ועל פסוקים 15 ואילך נדבר בפרק הבא. להתראות. Later. הפרק שנדון בו מיד מופיע באופן מפורט בספריה של פלורה ויניצקי, בדרך לבגרות בתנ״ך ובספרי המיקוד שלה, אשר יצאו לאור בהוצאת רכס. רכס פרויקטים חינוכיים ופודקאסט ישראל מדיה מציגים בגרות דרך האוזניים עם פלור אביניצקי. שלום, ברוכים הבאים, שלום לפלור אביניצקי. שלום רן. הפעם אנחנו ממשיכים את הפרק הקודם על קהלת. בפרק הקודם דיברנו על, נתנו הקדמה לקהלת ודיברנו על שיר העטים, בפסוקים 1-9. ועל פסוקים 1 עד 14 שעוסקים בגורל שיעד האל לאדם ועל דמותו של האל. נכון הגענו לפסוק 15, שבו נאמר, מה שהיה כבר הוא ואשר להיות כבר היה, והאלוהים יבקש את הנרדף. תסבירי לנו את הפסוק הזה, פלורה. המשפט אומר שהאירועים שהיו וחלפו, הם יחזרו על עצמם. ההיסטוריה חוזרת על עצמה. ומה הפירוש המשפט, והאלוהים יבקש את הנרדף? את הביטוי הזה ניתן להסביר בשתי דרכים. הפירוש הראשון, לפי פסוק 15, הוא מתקשר להיסטוריה, אלוהים מבקש שהאירועים ירדפו זה את זה, כלומר, שנחזור ונראה שוב ושוב אותם אירועים, כמו מלחמות, כיבושים, ניצחונות וכולי. הפירוש השני שונה לחלוטין. אומר, והאלוהים יבקש את הנרדף, זה מתקשר לפסוקים 16-17, שבאים מיד אחר כך, ובהם מדובר על חוסר הצדק והמוסריות האנושית. ובהקשר לכך, האל יבקש את דמם של הנרדפים מן הרודפים. Mm. כלומר, יעניש את הרודפים, העושקים, ויציל את הנרדפים מפניהם. אלו שני פירושים ממש ציוריים, אפשר לומר. כן, ציוריים. בפירוש הראשון אני אצייר לך את זה. אני רואה גלגל ענק, שלצורך העניין הזה זה ההיסטוריה, ואלו כמעין נער או נערת הגלגל שמסובב את גלגלי ההיסטוריה. בפירוש השני אני רואה בריון, תדמיין את זה אותו, כן? <laughs> בריון מרושע. רודף אחרי איזה קטנצ'יק עלוב, חסר אונים, שזה הנרדף, והאל עוצר את הבריון, העושק, הרודף, ושומר על הנרדף, המסכן, האשוק. באמת, ציורי. כן. אז הגענו בעצם לחלק השלישי של הפרק, פסוקים 16 עד 22, שעוסקים בנחיתות ובאפסות של האדם. כיצד זה בא לידי ביטוי? בפסוקים 16 עד 17 אה, לומדים על הנחיתות של האדם מבחינה מוסרית. כי הוא מעוות את המשפט דווקא בבית המשפט, שזה היכל המסמל את הצדק, את המוסר. ובפסוקים 18 עד 21, האדם נחות מבחינה פיזית, כי הוא אינו מותר, הוא אינו עדיף על הבהמה. זאת אומרת, זה מעניין, כי את אומרת ששלמה... שבעצמו היה השופט האידיאלי, בה"א האידיאל, יש לנו נכון את משפט הזונות mm -hmm, המפורסם, נכון. ודווקא הוא אומר שבבית המשפט אין צדק? אכן, דווקא הוא יש לו על מה להתבסס. כדי להבין את זה, אני אסביר שלמילה שם או שמה יש שתי משמעויות. בפסוק 16, הכוונה לבית הדין האנושי, שמה, כלומר מקום המשפט. שולט הרשע, ובמקום הצדק, שמה הרשע. דווקא שם יש את סילוף הדין והעוולות. וזה יכול ללמד משהו על המהות האדם בכלל, שאין בו מוסריות. ובפסוק 17, קהלת מתנחם, שאם אין צדק בעולם האנושי, שם, כלומר בבית הדין האלוהי, יעשה אלוהים את הצדק המיוחל. ובכך רומז לעולם הבא. אבל בפסוק 21 הוא יסתור את עצמו כשיטיל ספק לגבי הישארות הנפש בעולם הבא. זה לא הסתירות שדיברנו עליהן גם בפרק הקודם. אמרנו שהפרשנים טוענים שהסתירות האלה משקפות או דיאלוגים או מחברים <אז> שונים, או שקהלת מציג דעה ואז את העמדה הנגדית לה. תלמיד קשוב אתה, כן, אכן. זה מביא אותנו לפסוקים 18-21, שזה קטע מטלטל, אפשר להגיד, הוא אפילו מקומם, כן. בהשקפה של קהלת, שזה ההשוואה של האדם לבהמה. כן, וכאמור, זו מינות, כפירה, ברעיון שהאדם נברא בצלם אלוהים, ושהוא נזר הבריאה. בפסוק 18, קהלת מציג את הדעה המקובלת, שאדם נעלה, אני מצטטת, אמרתי אני בליבי על דברת, כלומר על דבר או מהות בני האדם, לברם האלוהים, שהאל ברר ובחר אותם להיות בצלמו, ומיד אחר כך קהלת מציג את העמדה השנייה, שהיא שלו, שהאדם הוא בכל זאת כבהמה. שים לב איך שומעים את הבהמיות במשפט הזה. ולראות שהם בהמה המה להם. אז כן, בפסוק 19 טוען, מותר האדם מן הבהמה אין. במשפט המפורסם. כן, האדם לא עדיף על הבהמה, ולכך יביא שלושה נימוקים. אני אציין אותם. אחד, בפסוק 19 אומר, שאותו מקרה יקרה לשניהם. שניהם זמניים בעולם. מגיעים לאותו קו גמר, שזה המוות. זה אחד. שתיים, בפסוק עשרים אומר, הכל הולך אל מקום אחד, והכל היה מן האפר, והכל שב אל האפר. האדם והבהמה, מקורם דומה. תחילתם וסופם מהאפר. וההוכחה השלישית, בפסוק עשרים ואחת, יאמר, שלא ברור מה קורה אחרי החיים. מי יודע, רוח בני האדם העולה היא למעלה, ורוח הבהמה יורדת למטה. בואי תבהירי, מה יש למעלה ומה יש למטה? למעלה זה עולם הרוח, הקדושה, הישארות הנפש, העולם הבא. ולמטה, לצורך העניין, זה העולם האבדון, הסופיות שהיא מוחלטת, המוות, ו... קהלת מטיל ספק בהישארות הנפש. הוא אומר, מי יודע? מי יביאנו לראות במה שיהיה אחריו? מי, מי חזר משם לספר לנו על העולם מאיפה הבא? מאיפה אנחנו יודעים? כן? אז מעניין, זו סתירה לפסוק 17, ששם אפשר היה להבין שיש עולם הבא. אכן. ויש גם פה מינות, אותה כפירה, שבגלל הספק לגבי העולם הבא, שחז"ל ראו בו עיקרון מרכזי. אלו שתי הסיבות שבגללן רצו לגנוז את קהלת. כן, חשוב לציין שרעיון עולם הבא הוא לא מהמקרא, אלא מדברי חז"ל. אבל בכל מקרה, קהלת מסיים בנימה אופטימית, מנחמת, במסקנה, כיוון שאדם אין לו עדיפות על הבהמה, ואין ודאות לגבי חיי העולם הבא. מה שנותר לנו כבני אדם זה, וראיתי כי אין טוב מאשר ישמח האדם במעשיו. כן. אז בוא נסכם שקהלת הראה לנו את מהות האדם ללא שום התייפיפות. כלום. כדברי כן. החוקרת שרה יפת, קהלת מבטא את חירות רוח האדם לומר רעיונות שאפילו סותרים את ערכי היסוד בתנ״ך, כדי להציג את האמת הטהורה. אז אני מציע שבזרזור צלוורת לא תסכמי לנו את הנקודות שמציגות את הרעיון המרכזי בפרק, שהאדם לא מותר מן הבהמה. ראינו את נחיתות האדם בעניינים הבאים. כפי שאמרת, מותר האדם מן הבהמה אין. אז אני אציג שישה עניינים שמתקשרים בפרק לרעיון הזה. אחד, בשיר העיתים, שזה בפסוקים 1-9, ראינו שהאדם מוגבל, הוא לא יכול לשנות שום דבר בעולם הדטרמיניסטי, היפה, המושלם, שנזרק אליו, וכל מאמציו הם לשווא. שתיים, לפי עשר עד חמש עשרה, האל ברוב חסדו העלים ממנו את מהות העולם, את ההבנה של הנצח, וכל ניסיון להבין זה עינוי. אנחנו מוגבלים. כן, העניין השלישי, לפי 16 עד 17, גם בתחום המוסרי, אפילו בבית הדין האנושי, מקום משכן הצדק, אין צדק. והאל לבדו יבקש את הנרדף, את המוסר, בתקווה, כן? ארבע, ב-18 עד 19, הדמיון לבהמה הוא גם מבחינה פיזית. שניהם זמניים, והמוות יקרה להם. בפסוק 20, הוא טוען שהמקור שלהם זהה, שזה העפר, ממנו באו ואליו ילכו. ושש, בפסוק 20, כי אין ודאות לחיי העולם הבא. אני חושבת שלעניות דעתי, קהלת כנראה היה מסכים לדברי חז"ל בפרקי אבות, שם הם אמרו, על כורכך אתה נוצר, ועל כורכך אתה נולד, ועל כורכך אתה חי, ועל כורכך אתה מת. אז כן, זה מצבנו הקיומי, וכל אחד ימצא בעולם הזה את התכלית והערך שיעניקו לו משמעות. וקהלת, בפסוק 22, ממליץ על השמחה ועל התענוגות כאן ועכשיו. תהנה ממה שיש. כן, אכן. ונסיים, מגילת קהלת דורשת שאלות מסוג שאלות אמר, שזה ערכים, מעורבות ורלוונטיות. כמובן, יש גם שאלות מהסוג הזה ומסוגים שונים בניתוח הפרק ש... בקהלת ג', בספרים שלי ובכל פרק. אני אוסיף עכשיו עוד שאלה. קהלת טוען שהאדם אינו מותר או עדיף על הבהמה. האם לדעתכם השכל התבוני שיש לאדם, או החוויות האינטלקטואליות שיש לנו כבני אדם, הם מעניקים לנו עדיפות על בעלי החיים? או שמא הם מזיקים לאושרנו בעולם? או אתה יודע מה, אני אשאל את זה אחרת. אם הייתה לך בחירה, האם היית בוחר להיוולד אדם עם כל הבעיות הקיומיות, כמו ייסורים, מצבים נפשיים וקיומיים מורכבים, או דווקא היית בוחר להיות חייך, נטולת דאגות. חיים פשוטים. כן, ללא מודעות שמייסרת, אבל גם ללא תודעת תבונית. שאלה עמוקה, שאלה קשה. אני, שחד... אני מנסה לחשוב מה אני הייתי כן, בוחר מעניין, במקום קהל, אני לא יודע. אני חושב שאם הייתי יכול, כן, כמו ש... קהלת אומר שדיברנו שאם אתה יכול לזרום וליהנות עם החיים, קצת להחליק את המהמורות האלה, okay. הייתי הולך על, על התבונה. בכל זאת, ah, okay. יש בנו משהו מיוחד. אבל זה רק אם אתה יכול ליהנות מה... מה, מה נסיעה הקשה הזאת, מלאת המהמורות. והוא אמר שזה מתת האל, זאת אומרת, לא כולם זוכים לא בזה. לא כולם זוכים בזה. <laughs> אז תודה רבה, פלורן. דיברנו על אה, באמת פרק אחד בספר מאוד מאוד עמוק, מאוד <תודה> פילוסופי, מקווה שגרמנו לכם גם להבין את הפרק יותר טוב וגם קצת למחשבות עמוקות, בזאת אנחנו מסיימים. ולהמשיך מסנים. לקרוא את קהלת. זה... בהחלט, ספר עמוק מאוד. תודה רבה לפלורן מיניצקי. תודה רבה. להתראות. להתראות.